שלום לכם, ערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום, עד השעה 7, בהמשך נעסוק במקדם ההדבקה, מתקרב לאחת, האם השלב הבא של ההקלות ידחה, בעקבות כך נדון בוועדת החריגים, נמשך את הביקורת החריפה על מדיניות כניסת ישראלים לארץ, ונשמע על תערוכה מקסימה, תערוכת מסכות ראשונה בעולם של ילדים ומבוגרים עם מוגבלויות. יואב צור ושיפי חריטן ילוו אותנו בחלק של הפרשנים, אבל קודם לכן נאמר ערב טוב לפרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. שלום דניאל, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך רן. מוטציה חדשה שמבהילה את העולם, עד כמה זה רציני, עד כמה אלה הגזמות תקשורתיות, כל העיניים נשואות אליך לתשובה החשובה הזו. לא להגזים. אנחנו מדברים, דניאל, על המוטציה הניו יורקית. ולפי הדיווחים, זה לא, הרי לא המוטציה הראשונה, הייתה לנו הבריטית והדרום אפריקאית, והייתה מוטציה מלוס אנג'לס וקליפורניה, ועכשיו הניו יורקית, ועלולות להיות עוד מוטציות, וזה לא, זה לא, זה לא ספין ולא הגזמה, אלא חשש אמיתי, וראינו במוטציה הבריטית שבאמת, באמת הקורונה הייתה חריפה יותר, חמורה יותר, והתפשטה בצורה הרבה יותר קשה. השאלה איך נוגעת המוטציה שזה... הזאת, רן, באמת בעניין של החיסונים? זו השאלה שמטרידה אותנו. אין עוד תשובה. נכון, אין עוד תשובה. לגבי המוטציה הבריטית, למשל, אנחנו יודעים שהיא עובדת, שהחיסון עובד טוב מולה, אבל הוא לא עובד מספיק טוב, או לא בצורה מלאה, נקרא לזה, מול המוטציה הדום אפריקאית, שגם קיימת בישראל ובמקום מדינות רבות בעולם. אין תשובות טובות, זאת לא בעלת שם. אוקיי, מקדם ההדבקה בישראל מתקרב לאחת, גם בשורות רעות, אפשר לומר, כן. איך אתה רואה את פני הדברים, מה אומרים במשרד הבריאות, כן. בעקבות כך? כן, מקדם ההדבקה עולה כמו שאמרת, ובמגזר הערבי הישראלי הוא כבר יותר מאחת, ואני מציין את זה כי זה בפני עצמו מדאיג מאוד, ובכל הגלים האחרונים תמיד שהייתה עלייה במקדם ההדבקה במגזר מסוים או קהילה מסוימת, זה בהמשך עבר לכל המדינה, אני מקווה שזה לא יקרה כאן, ומשרד הבריאות מאוד מודאגים בזה, מבחינתם בעצם, דניאל, אנחנו עוד לא יצאנו בכלל מהגל השלישי, אנחנו בתוך הגל השלישי, גם אם אנחנו יוצאים בהדרגה מהסגר השלישי, אנחנו בתוך הגל הזה, ובמשרד הבריאות אומרים שהם שוקלים וחושבים לבקש לעכב את המשך פתיחת הסגר והצעדים הבאים שצפויים להיות ביום ראשון הקרוב, כולל פתיחת המסעדות, למשל, ומקדם ההדבקה העולה מדאיג ממש את כולם. כן, וזה בהחלט, ככל הנראה, לפי דבריך, באמת הגישה שינקטו מחר בישיבת הממשלה. תשובה קצרה, רן, מחלימים יוכלו להתחסן, הם כבר רוצים לדעת מה לעשות. משרד הבריאות כבר הודיע, מחלימים יוכלו להתחסן, במדינות אחרות בעולם זה כבר קורה די מזמן, מתחילת מבצעי החיסונים. זה יקרה בקרוב, וזאת שאלה מצוינת, למה זה כבר לא קורה, כן. אבל זה עדיין לא קורה בימים הקרובים. הפרסום היה לפי משרד הבריאות, שהמחלימים יקבלו את החיסון של מודרנה ולא פייזר, אבל גם זה עוד לא נסגר סופית. רלוונטי החיסון של מודרנה, פייזר, רוצים לדעת, כן? המחלימים? עד כמה זה משנה, אם זה מודרנה או פייזר? לפי כל הנתונים עד עכשיו זה לא משנה, וההגנה שהם נותנים מפני המחלה, מפני הקורונה, היא הגנה דומה. תודה רבה לך, רן רזניק, תמיד מרתק. תודה, ערב טוב. ערב טוב. בימים האחרונים דווח כי ועדת החריגים מבצעת לכאורה איפה ואיפה באישורים אותם היא מעניקה ליציאה ולכניסה לארץ. לפני מספר שעות התייצבה השרה מירי רגב בכדי להבהיר את כל הדברים הללו. הלל ביטון רוזן, אתה עם הפרטים, ערב טוב. ערב טוב דניאל, אז בהחלט כפי שאת אומרת, לאחר שערה של מספר ימים, השרה מירי רגב מקיימת בנתב"ג בטרמינל 1 תדרוך לעיתונאים. בו היא בעצם אומרת, אתם ניזונים יותר מדי מדברים שגויים בגלל פער שיש לכם במידע. אני כאן כדי להגיד לכם את האמת, לשם כך היא רותמת גם את יושב ראש ועדת החריגים שילה אדלר, וגם את מנכ״ל נמל נתב"ג, שבסופו של דבר כולם אומרים את הדברים כהווייתם, אומרים כולנו פה ללא שום אינטרס פוליטי, אומרים לכם שמה שמשרד הבריאות וגם פיקוד,
פיקוד העורף יכולים להכיל מדי יום, זה 700 אנשים חדשים שנכנסים לארץ ישראל, על פי אותם תבחינים שהם בעצמם קבעו. אנחנו בוועדת החריגים תמיד מאשרים יותר. באשר למה שהם הגדירו כפייק ניוז, שרק חרדים ורק מצביעי ימין נכנסים, כאן כאשר אנחנו שאלנו... זה הפך להיות גם רק מצביעי ימין, זה עוד לא חדש כבר. כן, עוד ביקורת שנשמעה מהשמאל, זאת אחת השאלות שאנחנו שאלנו את השרה רגב, ועל כך היא ענתה לנו את הדבר הבא. שקרנים משתמשים בוועדת החריגים ככלי פוליטי, עושים סיבוב פוליטי. החברים בשמאל, יש לכם נציגים בוועדה, תתעדכנו מה קורה שם, רוב הוועדה לא מהצד שלנו. זאת אחת האמירות אולי הכי משמעותיות נאמרו שם דווקא אלינו לערוץ 20, שמסתבר ששלושה נציגים בוועדת החריגים הם בכלל מינויים של כחול לבן, ונציג אחד בלבד ממפלגת הליכוד. פונה אתמול יור יש עתיד, יאיר לפיד, בבקשה ליועמש בעצם לפתוח ולקבל שקיפות לגבי איך מתנהלים העניינים בוועדה. האם התשובות שמספקת לך השרה היום פותרים את השאלות של יש עתיד לדעתך, או שבכל זאת נשאר שם איזשהו חלק חסר ולא ברור כיצד מתנהלים הדברים? אז באשר לשאלה הזאת, בעצם השרה רגב הזמינה כל עיתונאי שנכח שם, אתם מוזמנים לבוא ולסקר את מה שקורה בתוך הוועדה, הכל מבחינתנו שקוף, יושב ראש הוועדה אדלר אומר, 3 פעמים ביום אנחנו מתכנסים, אין לנו, לאף אחד מאיתנו, את היכולת בעצם לעשות פרוטקציות. ואז בעצם אנחנו שאלנו אותו, האם יכול מאוד להיות שמה שאותם מתלוננים אומרים הוא דווקא נכון, ובאמת כמעט רק חרדים נכנסים, הוא אומר שלפחות מה שידוע לו על הטיסות מפרנקפורט, שגם יש עליהם תיעוד, כ10% בלבד הם חרדים. והאמירה אולי המעניינת ביותר שאני לקחתי משם, שכאשר הוא נשאל, אז מי בכל זאת כן מתקשר ומנסה להפעיל את קשריו, הוא אומר, אלה דווקא חברי הכנסת מהעלייה הרוסית. וואי, טוב, תודה רבה, הלל, על הדיווח הזה. אני מקווה שאנשים טיפה נרגעו אחרי הדברים שסיפרת פה. תודה רבה. בשמחה. כוחות משטרה גדולים מסיירים בבירה במטרה למנוע התקהלויות המוניות. למרות זאת, המונים באמת מנסים להיכנס לעיר ונוהרים לירושלים ברגל דרך צירים מרכזיים. קובי בורנשטיין, כתבנו לענייני חרדים, ערב טוב לך. ערב טוב, דניאל. תראה, לי לקח מגבעתיים רק 2:40 להגיע לכאן. ספר לי מה עבר על עוד אנשים בדרך לירושלים היום. אם לך לקח שעתיים, לי לקח כמעט 4.5 שעות. ניצחת. כן. ואנחנו עוד עם רכבים, יש אלפי אנשים שהגיעו בתחבורה ציבורית, ניסו בכל אופן להגיע בתחבורה ציבורית, אבל אוטובוסים פשוט הורידו אותם. באמצע הדרך, באמצע כביש ראשי, חלקם באזור שער הגיא, חלקם שהגיעו מכיוון כביש 443, הורידו אותם במחסום עופר. הכל בעצם התבסס, קובי, על ההחלטה שהיום, בגלל חג הפורים, אוטובוסים לא יכולים להיכנס לעיר. נכון מאוד, החלטה שערורייתית, אפשר לומר, שעתיים לפני שבת התקבלה החלטה בקבינט הקורונה, לפי האוטובוסים לא יכולים לצאת, להיכנס לירושלים ולצאת ממנה החל ממוצאי שבת, ועד להיום, בעצם מוצא פורים בחצות. זו החלטה לא הגיונית, בגלל שלפי אותו קבינט, בעצם משפחות יכולות להתכנס, במידה וזה בני משפחה מקרבה ראשונה, ומחוסנים יכולים להתכנס ביחד, זה בעצם מנע מאלפי אנשים שרצו סך הכל להגיע למשפחה שלהם, ולא יכלו להגיע. האוטובוסים, כמו שאמרתי לפני, זה הורידו אותם באמצע הדרך, משפחות שלמות עם ילדים צעדו באמצע הכביש, כשאין להם דרך אחרת להגיע לירושלים. כן, קובי בורנשטיין, תודה רבה. אני הצלחתי להבין גם ממך קודם לכן ונבליט רק את העניין הזה, באמת שהיה, יש גם ממש קרב בין חברי הכנסת החרדים בעניין הזה, נכון? יש שם קרב השמות? נכון מאוד. אני שמעתי היום ביקורת קשה מאוד בקרב בכירים במפלגת יהדות התורה נגד בכירי המפלגה, אותו דבר בש"ס נגד השר אריה דרעי, שחבר בקבינט הקורונה, שלדבריו הוא סך הכל נמנע, הוא אומר, אני לא הצבעתי בעד, אני נמנעתי, ויש כעס מאוד מאוד גדול שמופנה נגדו. חשוב אולי לציין שחבר הכנסת גפני כן דווקא תקף את התנהלות הממשלה, ואמר היום, התנהגות חסרת היגיון לחלוטין של הממשלה. הוא הוסיף, לא ראיתי שעשו דברים דומים במקומות אחרים בארץ, יש שנים לפגוע בציבור החרדי,
ואחר כן אפילו לדבר נגדו. אחרי זה הוא הוסיף איום מרומז ואמר, הסלקציה שנעשתה בכניסות לירושלים בין חרדים לחילונים, תעלה ביוקר למקבלי ההחלטות בממשלה. תודה רבה, קובי. תודה לך. אירוע חריג בליל שישי, בסמוך לחופי אמן, בו נפגע כלי שיט בבעלות ישראלית. הרמטכ"ל אביב כוכבי מצביע היום בצהריים על איראן כאחראית לפיגוע. כתבנו הצבאי קובי פינקלר, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך דניאל, כן, בהחלט גם אירוע חריג וגם אירוע שבו הרמטכ"ל תוך פחות מ-48 שעות מצביע על איראן כזו שביצעה את האירוע הזה. בוא נחזור שתי יממות אחורנית, ספינה שנושאת אמנם דגל של איי בהמה, אבל שייכת לאיש העסקים רמי אונגר, אונייה שלמעשה על סיפונה כל הזמן ישנם מכוניות של קאיה, זאת העבודה המרכזית שלו, והיא משייטת בין חופי ישראל, בין היתר גם סינגפור, אבו דאבי וגם בחרן, בכל הנתיב הזה שכולל גם את מפרץ אומן. ואז כאשר האונייה הזאת יוצאת מנמלה של אבו דאבי, כעבור כמה וכמה קילומטרים מן החוף, היא מותקפת בשני טילי ככל הנראה RPG, שפוגעים ופוערים שני פתחים גדולים בגודל של כמה מטר, מטר וחצי בדופן של הספינה. לא ייתכן שמדובר במוקשים ימיים, כשכן אז הנזק היה הרבה יותר חמור, וגם אז היו רואים את זה בחלק התחתון של הספינה. גם לא ייתכן שמדובר בטיל ימי, שכן היכולת שלו לפגוע היא שונה לחלוטין מאשר RPG, טיל כזה שמסוגל לירות ממרחק של בין 100 ל-300 מטרים. וכאשר הייתה עמימות סביב הפרשה הזאת, בא בצהריים הרמטכ"ל רב אלוף כוכבי בטקס חילופי מפקדי 8200, אותה יחידת מודיעין מעוללת ומובחרת, משבח את המפקדים שלה, משבח את כל החיילים שעוסקים בעבודה הזאת, ומציין את העובדה שאנחנו יודעים שגם בימים האחרונים הייתה פעולה איראנית כנגד מטרה ישראלית. ובאמת אתה מחבר בין שני הדברים הללו, אי אפשר שלא לחבר את שתי הנקודות הללו יחדיו. האיראנים אומרים שזה בתגובה לפעילות האמריקנית נגד הקורדים, נגד פעילות שלהם שהייתה באזור עיראק, אבל כל הנתונים מצביעים על כך שאכן היד האיראנית היא זו, וזה מראה לנו עד כמה השלוחות האיראניות חזקות וחמות במרחב הזה, וגם עד כמה המידע שלהם מאוד אמין. למרות שלא מזוהה את העניין הזאת עם שום סמל ישראלי, הפגיעה בה הייתה פגיעה ברורה, מוחשית. עכשיו ניתן לצפות ולראות האם האמריקנים יגיבו, האם מדינת ישראל תגיב. לשם כן. כך נצטרך להמתין ולראות כמה ימים. אלה בהחלט השאלות. תודה רבה לך, קובי. תודה. החל מהיום ניתן למחזר משכנתה בתנאים טובים יותר לאחר הקלות שהעניק בנק ישראל. עם זאת, כמובן, בבנק המרכזי אומרים שהבנקים מחמירים את התנאים ללקוחות וגורפים את הרווחים לכיסם. ארז צדוק, כתבנו הכלכלי, תעשה לנו סדר, האם המשכנתאות יוזלו או שהבנקים יגדילו את הרווחים? רק לך יש את התשובות כנראה לשאלה הזו. כן, ערב טוב. גם לי אין תשובות מושלמות, אבל בואי נעשה סדר בעניין. לפני 9 שנים הגבילו את ריבית הפריים. ריבית הפריים זאת הריבית שמשתנה לפי שער הפריים. היום היא עומדת על 1.6. משכנתה אפשר לקבל לפי ריבית פריים באחוז או 1.1, שזה ריבית מאוד נמוכה. שוב, לפני 9 שנים הגבילו אותה לשליש מהמשכנתה בלבד. את כל השאר צריך לקחת בריביות יותר גבוהות. בא בנק ישראל, יוזמה של חבר כנסת, צריך להגיד, שלמה קרי מהליכוד, שדיבר עם בנק ישראל, החליטו להסיר את המגבלה של שליש ולאפשר ללווים לקחת עד 2/3 בריבית הזולה, שהיא גם משתנה ויכולה לעלות, לעומת שליש בריבית הקבועה שהיא יותר יקרה, בסביבות 3% היום בממוצע. מה קרה בינתיים? בחודש וחצי האחרונים, אלה שלוקחים משכנתאות חדשות יכלו לנצל את ההטבה. הסתבר לבנק ישראל שהבנקים יקרו את המשכנתאות בצורה כזו שההטבה תתגלגל אליהם ולא תלך ללקוחות. כלומר, ההטבה הזאת לא בדיוק קורית בעבור הלקוחות, אלא היא קורית בעבור הבנקים. אני מצליחה להבין נכון? נכון, בדיוק. הבנקים יקרו את הריביות, הפכו את הריביות ליותר גבוהות, כדי שגם אם הלקוחות יקחו את הריבית הנמוכה בסך הכל, הבנקים עדיין יקבלו את מה שהם קיבלו קודם. בנק ישראל כועס מאוד, עד כדי כך שהוא הורה לבנקים לתת את כל
100,000 הצעות, ההצעות שהם נתנו ללקוחות למשכנתה, והוא הולך לבדוק את כל 100,000 הצעות האלה, או מדגם, או את כולן, ולבדוק מה באמת הבנקים עשו. עכשיו, היום, אלה שלקחו משכנתאות בעבר, החל מהיום יכולים למחזר את המשכנתאות לפי ההטבה של בנק ישראל. השאלה, האם הצעד של בנק ישראל עכשיו מול הבנקים והחקירה שלו תוביל את הבנקים לתת את הריביות הנמוכות ושההטבה תגולגל בעצם ללקוחות, או שהם ימשיכו להעלות את הריביות כדי להרוויח את זה? הבנקים אומרים מבחינתם כמובן שהסיכון היום יותר גבוה בגלל הקורונה והכל, ולכן יש הצדקה להעלאת הריביות. אבל אנחנו גם חושבים על הלקוחות. כן, אני ממליץ למי שרוצה למחזר משכנתא, דניאל, כן. ללכת ליועצים מקצועיים. זה, מדובר פה בהמון כסף, מדובר ב-400-500 שקלים חיסכון בחודש למשפחה שלוקחת משכנתא של בין 700,000 למיליון שקלים. 400-500 שקלים בחודש, כן. זה לא מעט כסף להתייעץ, כן ללכת לעשות. אני לא יודע אם דווקא היום או לחכות אולי שבוע, שבועיים, עד שהבנקים יפנימו את מה שבנק ישראל עושה ויוזילו את זה בחזרה. שווה לנסות, שווה להתייעץ, שווה לעשות. אנחנו נמליץ לצופים שלנו על ההצעה שלך באמת ללכת ולהתייעץ, בטח בפרק זמן כל כך מוזר שלא יודעים מי מרוויח, אם זה הלקוחות או הבנקים, לפי הדברים שלך באמת יותר הבנקים. תודה רבה לך, ארז צדוק. תודה רבה, דניאל. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו חוזרים. חזרתם אלינו איתנו באולפן, יואב צור, יועץ אסטרטגי ולשעבר עורך עיתון מעריב, ושיפי חריטן, אשת תקשורת חרדית. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. אתם שני אנשים אמיצים, שלקח להם הרבה זמן לדעתי להגיע לכאן, לירושלים, ביום הזה שהיה מאוד עמוס, אבל יואב, אתה הגעת מרחוק יותר, נכון? הנסיעה לירושלים, כמה זמן ארכה לך? מכפר סבא, כמעט שעתיים. כמעט שעתיים, טוב. אבל ניצלתי את זה לטיול משפחתי בירושלים, כאילו אשתי והילד. איזה יופי, ושיפי, את באה מאיפה? סליחה, אני הגעתי מנתניה, זה לא כזה. ולקח שעתיים וחצי, האמת הנסיעה עברה בנעימים, זה היה מדהים. כן. אבל וואו, שעתיים וחצי. שעתיים וחצי. טוב, אז, כן. אז יפה, אתם שני, אני חושבת שאתם שני אנשים... הכי מסוכן זה בנתניה, לא? אני, נראה לי שאתם שני אנשים היחידים שלקחו את הפקקים בצורה, בצורה חיובית, ו, וזה מקסים, אנחנו מתחילים. המונים יצאו למסיבות ברחובות תל אביב וירושלים, ואני באמת רוצה ככה לשאול אתכם, שיפי ויואב, אתם רואים את התמונות הללו בתל אביב, בירושלים, ביקשו לא לצאת, ביקשו לא להגיע למסיבות, ובכל זאת הולכים ומתקלים. יואב, אתה דווקא גר באזור המרכז, אתה רואה את התמונות האלה של צעירים מפרים את החוק, איך זה גורם לך להרגיש בימים כאלה של קורונה, בכל זאת מקדם הדבקה, עולה? אני קודם כל אומר שיש פה חטא קדמון של הממשלה ושל ראש הממשלה בשני דברים. אחד, לא הייתה דוגמה אישית, וזה גרם לאיבוד אמון מוחלט של הציבור. והדבר השני, לא נתנו סמכויות לרשויות המקומיות. אם שני הדברים האלה היו קורים, לא היינו רואים היום את המסיבות ברחוב. פשוט, מי שצריך היה לטפל, זה הפקחים ברשויות המקומיות ולאכוף, ואנשים בממשלה, הנשיא וכולם, היו צריכים לתת דוגמה אישית שלא נתנו. אחר כך התנצלו בחצי פה, זה כבר מאוחר מדי. אנשים איבדו את האמון, ולדעתי זה כבר בלתי נמנע. שיפי, את מסכימה עם יואב, שלמעשה הדברים מתחילים מלמעלה, שכבר המסיבות האלה היו בלתי נמנעות, כי באמת... את יודעת, זה לא עבר לרשויות המקומיות, ראינו בכל זאת גם חברי כנסת ומנהיגים שאוכפים בעצמם לא עומדים בהנחיות. זה מגיע משם או שזה עניין של חינוך והתנהגות כללית? קוראים לזה מסיבות הדבקה ואני קוראת לזה מסיבות חוסר אמון. כך נראה קהל שפשוט מדבר בחוסר אמון. אנחנו כבר נמצאים באמת לפני שנה, בפורים לפני שנה נכנסנו לתוך כל הסאגה הזאת של קורונה, הייתה לנו שנה כדי להבין, להתכונן, לנסות, לעשות איזה שהם
תוכניות, לעשות משהו, לא נעשה דבר. אנחנו מסגר אחד לסגר שני, לסגר שלישי, מערכת החינוך, שום דבר בה לא השתנה, ואנשים אומרים, נתנו את האמון שלנו בסגר הראשון, נתנו את האמון שלנו בסגר השני, בסגר השלישי אנשים מאבדים את זה, וכך זה פשוט נראה. אבל לא מפריע לכם עדיין לראות את התמונות, אני מבינה את מה שאתם אומרים באמת על חוסר האמון, ובאמת ראינו, כמו שאמרתי קודם, לכן חברי כנסת שמפרים בעצמם את ההנחיות, אבל עדיין להרגיש, לראות מסיבות כל כך גדולות, מה שזכה לכינוי הגנאי מסיבות הדבקה, יש בזה משהו מאוד מכאיב ברמת החינוך אולי של הדור שלנו. יואב, אתה רואה את זה כך, או שזה הגיל לא משנה? זה חוסר האמון הוא מה שמוביל. בעיניי הגיל לא משנה, ובעיניי כל אכיפת ההגבלות והסגרים בעיניי היו חסרי היגיון לחלוטין, אפילו בימים אלה, כאילו, למה במסעדות בחוץ יושבים אי אפשר לשבת, ובהופעות אפשר כן לשבת, כאילו, אין כמעט היגיון, ואני חושב מהתחלה, מי שהיה צריך לנהל את המשבר הזה, זה גורמים מקצועיים ולא גורמים פוליטיים. ברגע שזה הגיע לפוליטיקה, ופה אני רואה אשמה של כל הצדדים, לא של צד אחד, ברגע שזה הגיע, ואני הייתי גם מציע, לפני שקוראים לזה מסיבות הדבקה, או שמדברים, שיראו לנו נתונים, האם באמת, הרי היום כבר אפשר להכן הכל בטלפונים סלולריים. בוא נראה אם באמת המסיבות האלה גרמו או שחבר'ה צעירים. אם נראה באמת בעוד שלושה ימים, יואב, שהמסיבות האלה אכן גרמו להדבקות, מה תאמר? זה ישנה את דעתך? זה לא ישנה את דעתי, זה רק יגיד שצריך לפעול בדרך של הסברה, ולהגיד, הנה, ראיתם, יצאתם לחגוג, גרמתם, בוא נגיד, לעלייה בתחלואה, שעד היום גם לא ברור, מה המבחן, חולים קשים, מקדם ההדבקה, כל הזמן זה משתנה. אבל אם זה, אז כן, להגיד להם, הנה, לא הייתם בסדר, בואו תהיו בסדר הלאה, לא לנקוט בצעדים האלה של הנישה והאכיפה, ואיזה יופי, כל הזמן יש שוטרים בכיכר דיזינגוף, או כן, אני חייב להצטרף לעמיתתי, יש שוטרים בישיבות, או יש שוטרים איפה שזה מצטלם טוב ומגיעים. אבל אומרת שיפי שזה קצת קשה עם ישראלים באמת לבוא ולומר, לבוא אליהם בצורה של דוברות טובה ולא סנקציה. ואני רוצה לחדד את זה ולהדגיש, אני לפני איזה 15 שנה, אני זוכרת שנסעתי לאיזשהו אירוע משפחתי בבלגיה, וחסמנו בטעות, בלי לדעת, אנחנו ישראלים שהגענו לארץ זרה, וחסמנו חנייה של מישהו, הוא בא להתנצל שהוא צריך לבקש מאיתנו לצאת, להזיז את הרכב מהחנייה שלו, כדי שהוא יוכל להחנות את הרכב שלו. איפה בישראל באמת מישהו מאיתנו אי פעם ראה כזה דבר? זאת אומרת, יש פה גם איזשהו גורם של חינוך שהוא מתחיל לא היום ולא בקורונה ולא דווקא במה שקורה פה עכשיו. כי בסופו של דבר יש ארצות כמו ניו זילנד ודומותיהן שהצליחו בגלל בן אדם אחד שהיה חולה קורונה, עצרו את הכל, היה סגר מוחלט, אנשים נכנסו לבתים ולא יצאו במשך 90 יום. פה בישראל אנחנו רק מחפשים כביכול איך לדפוק במרכאות את המערכת. את מי אנחנו דופקים פה? איזה מערכת אנחנו דופקים? הצלחנו כולנו להגיע היום לירושלים. כל הכבוד מדהים, איזה יופי. את מי אנחנו דופקים? מי בליל הסדר לא יוכל עוד פעם ללכת לראות את ההורים המבוגרים שלו, מי עוד פעם יצטרך לשבת עם המשפחה הגרעינית שלו, אבל זה משהו שלא הצלחנו להראות אותו, כי כמו שאמר קודם כל יואב, זה עניין של דוגמה אישית. ברגע הראשים, כל הלמעלה, כל הגורמים העליונים מראים דוגמה מסוימת, כל העולם מתנהג כמוהם. אז העם הולך אחריהם. בואו תראו עוד משהו שקרה פה בסוף שבוע הזה. אנחנו רואים כאן את מוצש בנתב"ג, באמת כמה כל סערה שמי שנוחתים בארץ בוועדת החריגים הם למעשה הרבה חרדים, ואנחנו רואים כאן תמונות שצילם יהודה שלזינגר מישראל היום במוצש, אנחנו רואים פה אפילו לא חרדי אחד. נכון, באמת אפשר לומר שבכל זאת בשבת חרדים לא טסים, ועדיין יש לי את התחושה השיפי, שהיחסי ציבור לחרדים בוועדת החריגים היא לא כל כך טובה. כמישהי שמגיעה מהמגזר, איפה את מרגישה שאת נמצאת? שעושים עוול לחרדים ובעצם אומרים שהם מקבלים הטבות בוועדות החריגים, או שאין דברים בגו? יש פה כמה דברים. אחד,
יכול להיות שיש יותר חרדים שחוזרים מניו יורק, זה צריך לבדוק את זה. שניים, אני לא חושבת שבמסמך שמגישים לוועדת חריגים, יש איזשהו סעיף ששואל האם אתה חרדי או לא חרדי. זאת אומרת שמלכתחילה, כאשר מגישים את הבקשה, מי שמאשר אותה לא יודע אם מדובר באדם חרדי או לא. בית, מה שאני אומרת מאוד יכול להיות שבנושא הזה, ואגב, אני אישה חרדית שמלאה המון על הנציגים החרדים בכנסת, יש לי הרבה מאוד מה לומר עליהם, אבל מאוד ייתכן שבכל מה שנוגע דווקא לבקשות החריגים האלה, הם פועלים כמו שצריך, ופה אני דווקא חושבת שמי שצריך לפנות אליהם בטענות, זה הנציגים הלא חרדים, שלמה אתם לא עובדים קשה כמו הנציגים החרדים שמצליחים לסדר לחרדים אחלה כניסות לישראל. נקודה מעניינת, יואב, היית עורך של אחד העיתונים המצליחים בישראל, באמת עיתון מעריב בתקופתו היפה והגדולה, אתה מכיר יפה מאוד את הוועדות ואת המערכת הפוליטית וגם הרבה קומבינות שיש אצלנו בארץ. אתה חושב שהצורה שבה מתנהלת ועדת החריגים היא נקייה? אתה יכול להעריך כך? או שאין שום סיכוי? אין שום סיכוי לדעתי. שוב, למה עצוב. פוליטיקאים? למה לא אנשי מקצוע, אנשי רפואה, שיגידו אם הם מאשרים? ובניגוד למה ששיפי אומרת, אנחנו צריכים קצת להתווכח. קדימה, שזה הרובות, נו מאוד. אנחנו מדינת הקומבינה, לכל אחד יש בן דוד, ולכל אחד זה, ומדברים על החרדים, וצריך להחמיא לפוליטיקאים החרדים, הם דואגים לאלה שמצביעים להם, אז אם הבן דוד של החוזר, מתקשר לעוזר השר ומצליח, איך אומרים, אל תשים מכשול בפני עיוור. צריך דברים כאלה לתת לוועדות לא פוליטיות. כי אין מה לעשות, אנחנו עומדים פחות מחודש לפני בחירות, וברור שכל אחד רוצה להראות שהוא יותר משפיע, יותר עוזר לקהל. ועדה כזאת יכולה להיות לא פוליטית איכשהו? יש סיכוי לנקות ועדה כזו מפוליטיקה? תראי, אם תתני לי זמן בסוף ותסבני לי, אני אגיד מה אני חושב שצריך להיות במדינה. לא יודע אם אחר כך יזמין אותי לערוץ 20. זהו, אבל ומעניין. אנחנו כבר נותנים לך את הבמה, בבקשה. בבקשה. בעניין ועדת החריגים, מה היית עושה שונה? אתה אומר אנשי מקצוע. לא, רק אנשי מקצוע. כן. לגבי ועדת החריגים, אני אומר רק אנשי מקצוע, אנשי משרד הבריאות. ברור, ראינו שגרוטו נתן לסגיל, לטדי סגיל המיליארדר, איזה אישור. זה בטוח שאם הערך מתקשר אחד שהמשכורת שלו היא 5,000 ברוטו, אז הוא היה טיפה פחות קשוב. אבל עדיין אני מאמין, באמת, אני חושב ש המגזר הציבורי עכשיו עם כל מערכת הבחירות חוטף כל הזמן השמצות, ואני חושב שהשמצות האלה, גם מהממשלה הוא חוטף, מכולם. כן. אלה פקידים ואלה אומרים בירוקרטיה ודברים כאלה. אני חושב, עוד יואב? משפט אחד, כן. אני חושב שיש לנו מגזר ציבורי מצוין, כמובן צריך לשפר אותו, אבל צריך לתת מה שלמקצוע לאנשי מקצוע, כן. לא לפוליטיקאים. אוקיי, שיפי, רגע, שיפי ברשותך, את אימא לשלושה, נכון? נכון. אינני טועה, יפה, אז אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. אני דיברתי השבוע באמת עם הרבה מאוד אנשים שהילדים שלהם נמצאים בחול, ילדים קטנים שטסו או שההורים גרושים או שנסעו לנסיעה לבקר את הסבתא, והילדים פשוט נתקעו שם, באמת מקרים קשים מאוד. ואני שואלת אותך בתור אימא, האם בתקופת הקורונה היית נותנת לילד, כשלא יודעים, השמיים פתוחים, השמיים סגורים, היית נותנת לילד לסטוע לצד השני של העולם, היית חושבת פעמיים, איך הורים שצריכים להטיס את הילדים למקומות כאלה ואחרים צריכים להתנהל? כלומר, צריכים לעשות את זה לך, או צריכים לחכות? בואי נלך ליום חדש. הזה, דיברנו קודם על פורים, דיברנו קודם על המחסומים לירושלים, על הזמן שנסענו לירושלים, ואני בדרכי לכאן רואה את המשפחות האלה, ואני אומרת, לפחות לא היו מסכנה ילדה עם סמלה של מלכת אסתר, כן, הולכת בת ברחוב. בת ארבע שפשוט הולכת ברגל. ממש, לפחות היו מלבישים אותה בבגד רגיל, ומחפשים אותה כשהיא מצליחה או לא מצליחה להגיע לביתה של סבתא שלה. אני חושבת שיש פה עניין שאנשים שוכחים לעשות אותו, לעשות את ההפרדה הזאת בין רצוי למצוי, בין הצודק ללא צודק. זה שילדה, דניאל, אני חושבת שזה סיפור שאת בעצמך סיפרת אותו, ואני שמעתי אותו ממך, על ילדה בת שש שתקועה ברוסיה, נכון. שלא מצליחה להגיע לישראל. עכשיו,
אני לא אומרת מי צודק ומי לא צודק, הרי יש כאן איזה סיפור, יואב דיבר קודם על ועדת חריגים, ודיברנו האם החרדים נכנסים לארץ או לא, אבל היום בדרך, במחסומים, אני קיבלתי את כל ציוצי הטוויטר שאומרים, לחילונים נותנים להיכנס לירושלים, לחרדים לא נותנים להיכנס לירושלים. זאת אומרת, תלוי מי משמן באותו רגע את הוועדה, את המחסום, מי נמצא שם ומי קרוב לצלחת, מי אוכל את השמנת, וכאן צריכים להיות חכמים. בסופו של דבר, זה בדיוק כמו בגירושין, וזה אני מרשה לעצמי לומר כאישה שברוך השם חוותה גם את זה, ונפרדה מבעלה ומגדלת היום שלושה ילדים בעסק משותף, אבל לא ביחד, לא באותו בית. ואני אומרת, האם אנחנו רוצים להיות צודקים או חכמים? להעביר את הילד בכוח? יפה. או שאנחנו, האם אנחנו מכניסים אותו למלחמה צודקת או לא? במידה ומדינת ישראל לא עומדת בתנאים, ולא מאפשרת, נותנת לג'ודוקאים להיכנס לישראל, אבל הילדה בת שש לא. זה לא משנה אם מדינת ישראל צודקת או לא. זה לא משנה אם מי שעומד בוועדה עכשיו צודק או לא. זה מעניין מה הילדה שלי תעבור. הילדה שלי תסבול או לא תסבול. ואני אומרת לאנשים כאלה, פורים אחד, זה לא נעים, זה לא נורא, זה לא כיף, אבל שימו את הילדים במקום בטוח. זה ילדים, זה לא אנחנו, זה שאתם מוכנים לקחת על עצמכם את המסע הזה, לצאת למסע קומתה, מה שנקרא, כל החרדים פתאום במסע קומתה, מאזור המרכז ועד ירושלים. כן. ילדה בת 4, ילדה בת 6, ילד בן 10. לא צריכה ללכת ברגל את העליות של ירושלים בכביש 1. טוב, שוב, הילדים לא אשמים. חד משמעית. נכון, יואב, התנהלויות של הורים בתקופת הקורונה, אפשר יותר אחריות? או שגם שם זה בגלל שהאמון עבד לנו, אני פורשת. אני חושב שהילדים האלה שעולים לירושלים עכשיו עם התחפושות, ברגל, בכביש אחד. ברגל, יהיה להם חוויה לכל החיים. אפשר להסתכל על זה גם ככה. כן, מה? והשוטרים יעקרו אותם בצד וכעשו על הרבים. שיהנו, ייקח עוד שנה פורים הבא. כן. תנו לכולם, עוד פעם, תנו לכולם. אתה אומר, סתכל על זה כחוויה. אוקיי, מעניין, לקחתי גם היום שלוש שעות שנסעתי לירושלים, שעתיים וארבעים היו חוויה, לקחתי ממכם, הנושא הבא שלנו, בבקשה. טוב, מה שאנחנו רואים כרגע, זה פשוט לא להאמין, פרובוקציית פורים, ממש תלייה של בובת שוטר, כמיצג פורים, מה שנקרא, בשכונה חרדית בית ישראל שבירושלים, אנחנו מכירים את המיצג המזעזע הזה משנים קודמות בדמות של חייל, הפעם זה השתדרג בצורה מכוערת לדמות של שוטר, ואני רוצה לשאול אתכם לאן נגיע. יואב, אתה רואה את הדבר הזה, כאילו אתה יודע, לוקחים והופכים ממש שוטרים לאויבי העם בשכונות כל כך קיצוניות או חרדיות. אני רוצה תכף גם ששיפי כמובן תתייחסי לזה, אבל אתה רואה את זה, איך זה גורם לך, מה זה גורם לך לחשוב? זה, עשינו נכון בכלל ששידרנו את זה עכשיו, או שהדהדנו את המסר התקשורתי שלהם? ממש, ממש גנבת לי את המילים מהפה. אמרתי, אם מותר קצת ביקורת תקשורת, אנחנו מראים דברים ואחר כך מזדעזעים. לא צריך להראות את זה בכלל, זה שערוריה. אני בטוח שהמשטרה תדע להגיע לכל מי שעשה את זה ולתת לו את העונש המתאים. אבל לא צריך להראות את זה כל הזמן. כמו שמראים כל הזמן את מתנגדי החיסונים, זה רק מעצים אותם. זה ציבור. אבל אתה יודע, זה באמת ההתלבטות שלנו תמיד כעיתונאים, שמצד אחד לא להדהד מסר שהוא מסר מזעזע באמת, כפי שאמרת. מצד שני, הנה, אתה לימדת אותי לדווח חדשות. אז איפה, איך מחליטים? עוד פעם, אני חושב, עוד פעם, קטונתי בכל הימים שלי כאורך. ניסיתי באמת לדווח בפרופורציות. לא להיות צהוב וחדשותי וברור שלהראות, ואני חושב שזה הגיע לקיצור. קיצוניות בשנים האחרונות, להראות דברים מזעזעים במרכאות, ואחר כך להגיב ולגנות אותם. החל מהאח הגדול, פרופורציות. תראו פעם אחת, תגידו זהו, ותפסיקו כל הזמן להדהד אותם. זה גם, אני בטוח שזה מיעוט מאוד קיצוני ומבוטל. זה לא, זה לא זה. שיפי, עד כמה זה מיעוט, כן. מה שאנחנו תראי, רואים פה? אז זהו, אני אגיד לך, בתור חרדית שחיה את המגזר ונושמת אותו, הייתי אומרת, אם לצורך הדוגמה בשכונה, בעיר בה גרתי 16 שנים וחצי, העיר אלעד,
אם מישהו היה שם את הבובה הזאת ככה בראש כל חוצות ושורף אותה, זה היה אייטם חדשותי, ואת זה אני אומרת כעיתונאית. אבל באמת, במאה שערים, אני שואלת אתכם ברצינות, לא התרגלתם, אתם לא יודעים, הרי גם אני כאישה חרדית, מה עם גרביונים שחורים וצנועה ככה, כפי שאני נראית לכם, אם אני נכנסת היום למאה שערים, אני מסתכנת בלחטוף ביצים, בלחטוף דברים, אני לא מספיק צנועה עבורם. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מגזר של קיצוני שבתוך הקיצוני. ובתקשורת החרדית, בתור מי שעובדת הרבה מאוד שנים בקהל הספציפי הזה, יש עניין, כמו שלא מדווחים למשל על אנשים שמתאבדים. למה? כדי לא להעצים, כמו שיואב אמר, לא להעצים את התופעה. זאת אומרת שאם אנחנו מתעלמים, זה מה שקורה במאה שערים. אתם יודעים שמי שנכנס למאה שערים, הרי לי יש גיס שהוא קצין, בסדר? במודיעין, יש לי אחיין שהוא משרת בצנחנים, זאת אומרת, חרדים שמסתובבים כיפות שחורות ומדים, מדי זית ועוד כל מיני קומטות וכל מיני צבעים ונכנסים לתוך ערים חרדיות ולא חוטפים שום דבר. אבל מי שנכנס למאה שערים יודע מראש שהוא חוטף. אז לשים שם בובת שוטר ולהגיד, וואי, שרפו אותה, איזה קיצוניים, איזה לא נורמלי. גם החרדים מגנים אותם, גם החרדים לא מסכימים כן. איתם, וגם החרדים חושבים שהם קיצוניים. אז בואו, די, שחררו, אייטם כן. זה לא, די, זה אוקיי. כבר לא. אז יואב, ניקח אותך לדבר הבא, הולכת עם שיפי בשביל לגמור את האייטם, לקחת את זה קדימה. אני חושבת שהשוטרים ללא קשר למיצג שראינו, הפכו הרבה פעמים להיות פה, קצת צעיר להזזל במגפת הקורונה, ובעצם הם נמצאים בחזית, עושים דברים נהדרים ונפלאים בשביל להגן עלינו, לגונן עלינו, הרבה פעמים חשופים לאנשים גם ללא מסכות שמתנהגים אליהם בצורה נוראית. אתה רואה את הדמות של השוטר במגפת הקורונה, ו... אני מסכים איתך, אני חושב שהשוטרים בסך הכל מבצעים את תפקידם, מאוד מאוד קשה לבוא ולבן אדם להגיד לו אל תלך ברחוב או אל תלך לחוף הים, אבל עוד פעם, זה הכוונה מלמעלה, בעיניי. צריך היה להיות יותר פלורליזם בכלל, כמה שפחות להשיג את השוטרים, יש פקחים עירוניים לדברים האלה, כמה שפחות... כמה פקחים עירוניים כבר יכולים להיות בשביל להשתלט על... אני לא חושבת שזה מספיק, אני חושב שהעיריות במשברים האלה ובכל... והוכיחו את עצמן, גם ראש עיר מכיר, יודע איזה שכונות... יותר ממושמעות, נכון. פחות ממושמעות, נכון. איזה בתי ספר אפשר לפתוח, אי אפשר לפתוח. ברגע שיש כל מיני החלטות, כמו ההחלטה האחרונה, הרי מה קורה? יש כל מיני החלטות לא הגיוניות. למשל, דיברנו על הוועדת החריגים הזאת. הרי בסוף כל ישראלי שירצה לחזור, עד לבחירות יחזור. אין לי ספק. אז בשביל מה היינו צריכים לעבור את כל הדרך הזאת, והילדה הזאת ברוסיה, וכולם, וכל אחד שירצה לבוא להצביע, יוכל לבוא להצביע, כי אי אפשר לחסום את זה. אנחנו עוצרים רק רגע, ואנחנו רוצים לעבור להצהרת נתניהו, ואנחנו מיד נחזור אליכם בסיומה. שלום לכם. יש לי הצהרה הערב לגבי החינוך כחלק בתוכנית היציאה שלנו מהקורונה שאתם מכירים אותה היטב, דרכון ירוק, פתיחה מודרגת של הלימודים, השלמת החיסון של האוכלוסייה הבוגרת ופתיחת המשק וכל מרקם החיים שלנו. הפתיחה המודרגת של הלימודים תתבצע בימים הקרובים בערים הצהובות והירוקות גם לכיתות זין עד יוד. בנוסף, יש צורך להשלים את פערי החינוך שנוצרו במהלך השנה הקשה הזאת, ולכן שר החינוך ואני מביאים מתווה עקרוני להארכת שנת הלימודים גם בחודש יולי. אנחנו חייבים לתת לכל ילד וילדה בישראל את ההזדמנות להשלים את מה שהם החסירו. אנחנו נשמור בקפדנות על זכויות המורים, נדאג לתשלום מלא עבורם. אני אומר את זה כאן לרן ארז וליפה שלא נמצאת כאן, יהיה בסדר עליי. אני לוקח את זה אחריות יחד עם שר החינוך ושר האוצר. נצטרך עוד לעשות עבודה גם איתכם וגם איתם. אבל זה מה שנדרש כדי לתת לילדי ישראל את מה שמגיע להם. אתם יודעים איזה חשיבות עצומה אני מייחס לחינוך. כשאני מדבר על קריאת ספרים, כשאני מדבר על השכלה, כשאני מדבר על המטען האינטלקטואלי שצריך לעודד אצל כל ילד וילדה, חייבים לתת את זה לילדי ישראל, ואני בטוח שנצליח בזה. עכשיו, כשם שיש לנו תוכנית ארוכת טווח בחינוך, ביציאה מהקורונה,
יש עוד תוכנית ארוכת טווח לגבי החיסונים, כי צריך להבין דבר אחד, שני החיסונים שקיבלתם, אני בטוח, כמה כן קיבלו חיסונים? מישהו כאן לא התחסן? יש מישהו? כולם מתחסנים. ובכן, שני החיסונים שקיבלתם לא יחזיקו מעמד לעד. 12 מיליון החיסונים שהבאנו מחסנים 6 מיליון ישראלים מעל גיל 16, אבל זה לתקופה מוגבלת, וצריך יהיה לחדש את הנוגדנים בגוף כל פעם מחדש. שני החיסונים שכל אחד מאיתנו קיבל הם טובים לאותה תקופה מוגבלת, ואף אחד לא יודע מה משכה המדויק. בדרכון הירוק כתבנו 0.5 שנה, זה יכול להיות גם שנה, זה יכול להיות גם יותר. אנחנו צריכים אבל להיערך לאפשרות הפחות אופטימית. כך נהגנו גם ביחס לגל הזה, למכה הזאת של הקורונה, ומדינת ישראל יצאה מאוד נזכרת מכך. היא אלופת העולם בחיסונים, והיא כרגע מקדימה את כולם. אבל המשימה הראשונה שלי כראש ממשלה היא להביא עוד 36 מיליון חיסונים נגד הקורונה בשנה הקרובה. למה 36 מיליון? כי אם נצטרך להתחסן בעוד 0.5 שנה, נצטרך 9 מיליון חיסונים, עד אז אני מעריך שיהיה כבר חיסון בטוח לילדים, 9 מיליון פעמיים, 18 מיליון. ואחרי 0.5 שנה, עוד 0.5 שנה, עוד 18 מיליון. 36 מיליון חיסונים. עכשיו, יש רק שתי דרכים להשיג את הדברים האלה. צריך להבין את זה, משום שהקורונה זה דבר שאנחנו צריכים להתמודד איתו לאורך זמן. להביא כל פעם עוד 10 מיליוני חיסונים, וזו תחרות קשה מאוד בעולם, ואני נחוש לשבור את ישראל במעלה הרשימה, אם לא הראשונה בעולם שמקבלת את 10 מיליוני החיסונים הללו כל שנה. ובמקביל, אני מתכוון לבנות כאן מפעל חיסונים עצמאי שלנו. אני מדבר כרגע עם שני המנכ"לים, גם של פייזר וגם של מודרנה, גם לגבי אספקת 10 מיליוני חיסונים למדינת ישראל, וגם בניית יכולת מחקר ופיתוח משותף עם פייזר פה במדינת ישראל, ויכולת ייצור שמדינות אחרות מתעניינות בזה. קנצלר אוסטריה וראש ממשלת דנמרק הביאו עניין להיות שותפים לזה, כך גם נסיך הכתר של בחריין. כולם מבינים שישראל הולכת להיות מעצמת חיסונים עולמית שתספק גם את הצרכים שלנו וגם תעזור לאחרים. אני חושב שהדברים הללו הם ברורים, גם הפתיחה של החינוך, גם השלמת החינוך בקיץ, גם מפעל החיסונים, גם הבאת מיליוני חיסונים, אבל אנחנו עכשיו צריכים גם לדאוג שתהיה לנו שנה פתוחה, בטוחה קדימה. ולכן אי אפשר לסבול את ההפרות שאנחנו רואים בימים האחרונים. אני אומר את זה גם ביחס להפרות שראינו אצל החילונים בתל אביב, וגם ביחס להפרות בטישים, אני מקווה שלא נראה אותם כאן בירושלים, אין שום סיבה לא לשמור על הכללים. ולכן אני מבקש מכם, למען החיים שלכם, למען החיים של היקרים שלכם, ולמען הבריאות של כולנו, שמרו על הכללים. ועוד מילה אחת לגבי ועדת החריגים. זאת ועדה מקצועית של כל משרדי הממשלה שבוחנת 4,000 פניות ביום. מה שראיתי בכתבות בטלוויזיה זה אנשים שעוברים על החוק ועוקפים את הוועדה, זה בלתי נסבל, נפעל נגד זה. אבל אני רוצה להדגיש, הוועדה פועלת באופן מקצועי. בוועדה יושבים יועצים משפטיים של המשרדים הטובים, השונים. אין להם מושג אם מבקש הבקשה הוא חרדי או חילוני. זה מגיע בכלל כפלט מחשב, הם לא יודעים, לא נותנים הטבות לאף אחד. אז אפשר לצלם מטוס שמגיע מניו יורק שהוא מלא חרדים, אבל לא מצלמים את המטוס שמגיע מאירופה שכמעט אין בו חרדים. זה לא משטר שעושה כאן סלקציה אצל אנשים. זה הולך לפי פניות, ואני מבקש לקיים את הדברים הללו ולא לשצות קבוצה בקבוצה, בדיוק בזמן שאנחנו צריכים לאחד כוחות ולצאת יחד מהקורונה. אני מניח שבהיקפים הללו יש תקלות, אבל חייבים לשמור על הגבולות, על הגבולות של המדינה, כדי למנוע כניסה של מוטציות. אנחנו מסתכלים כרגע איך לאפשר לאותם ישראלים שנמצאים בחוץ להגיע ארצה בבטחה. אני מאוד מודה לכם. שר החינוך, בבקשה.
טוב, זה היה ראש הממשלה בנימין נתניהו עם הבשורות הללו. יואב צור, אתה היית קמפיינר בעבר של בנימין נתניהו, אתה רואה אותו עומד כאן, מדבר על מעצמת חיסונים, עד כמה זה רציני, עד כמה זה קמפיין? 90% קמפיין, 10% רציני, כן. אני גם חושב שההצהרות האלה לתקשורת הן מיותרות. אפשר להעביר הודעות כאלה, לא צריך כל פעם... למה בכל זאת לשמוע מעצמת חיסונים מראש הממשלה? זה משהו מעודד, באמת מחזיר בוחרים? יש בזה אלמנט של גאווה ישראלית, לא? את בעצמך אמרת, מחזיר בוחרים. כן. אז עשה את מה שצריך נתניהו. אפשר בהודעה פשוטה לתקשורת להגיד את זה, לא צריך לכנס כל הזמן מסיבות עיתונאים גרנדיוזיות, ובטח אם מדברים על חינוך, אז יש שר חינוך, לא צריך שראש הממשלה יגיד את זה. האם מותר לי להגיד מה שאני חושב? מותר לך להגיד מה שאתה רוצה. רק תגיד את זה ואז נעבור לשיפי, נשמע גם לה יש לומר. אני חושב, ראיתי פה באולפן, בבעל הזכוכית, את אחד האנשים שאני הכי אוהב והכי מעריך בתקשורת, שזה אראל סגל, אני מקווה שהוא לא ינתק איתי את היחסים, אבל אני חושב שנתניהו חייב לפרוש, לפני הבחירות האלה, חייב לפרוש, הוא עשה את שלו, יש לו הישגים מדהימים, הוא איש מדהים. איש באמת, איש מדהים עם יכולות מדהימות, אבל אני לא מקבל את הנושא הזה של אני ואפסי עוד. כלומר, שאין מישהו שיכול להחליף אותו. אין דבר כזה. בארצות הברית בוחרים נשיא פעם בארבע שנים ושתי קדנציות. רמטכ"לים, שתי קדנציות. אני חושב שהוא, כי אחרי הבחירות עם המשפט שלו, שלוש פעמים בשבוע, וזה לא משנה, נעשה לו פה עוול עצום עם המשפט, אני מסכים עם זה, אבל כדי להרגיע את העם, כדי... באמת לאחד אותו, כן. צריך להגיד שלום, ואולי לתת למישהו מהמפלגה אני, שלו. אני גם אזכיר לך שהעם בוחר בקלפי, אבל אם העם יבחר להחליף, זה בסדר גמור, ואני אגיד לך על מה אני מאוד מסכימה איתך, שאני חושבת שאנחנו אולי צריכים כבר את הגישה האמריקאית של 8 שנים הגבלות קדנציה, כי אנחנו באמת מהמדינות המתקדמות היחידות שאין בהן את כן, זה. כן, אבל כל אחד שנבחר, גם לרשות עיר וגם לרשות ממשלה, אומר, אני שתי קדנציות, כן, אני שתי קדנציות וממשיך. שיפי, מערכת החינוך גם בחודש יולי, בחלק ממנו, תני לי את האושר הגדול שלך בתור אימא, או את ה... אני חייבת רק להגיד, קודם כל כאשת מקצוע, אני מתחברת לזה, אני חושבת שישראל די צריכה כבר לאמץ את שיטת הממשל האמריקאי, זה אחד, אבל... לא לאמץ, עכשיו, למה לאמץ? הרגע, אימוץ מיידי, בלי שום ועדת חריגים, ברור. אבל בתור אימא, ולא בתור אשת תקשורת, לא עיתונאית, לא שדרנית רדיו, לא כלום, אימא, תשמעו, מי שיושב שם למעלה, או שאין לו ילדים קטנים בבית, או שבאמת אין לו שום חרדה לגבי דור העתיד, כן. שכבר אנחנו רואים ילדים בכיתה ב', ואני אומרת את זה בתור אימא לילדה בת 8.5, שלולא נכנה בשכל ישר, ילדים לא יודעים לקרוא, ילדים לא יודעים לכתוב. תני לנו משפט חיובי ואנחנו לפרסומות. משפט חיובי ואנחנו לפרסומות. אני אתן משפט חיובי, אני אתן משפט חיובי. אחד ואלה פרסומות. אחד, היו ראשי ממשלה מצוינים לפני נתניהו ויהיו גם אחרי. אוקיי, ויש לימודים ביולי, פרסומות וחוזרים. ויש אלוקים. בית המשפט העליון אישר את מועמדותה של אבתיסאם מראענה וביטל את החלטת ועדת הבחירות. אנחנו חוזרים אל הפרשנים שלנו, יואב צור ושיפי חריטן. מפתיע, לא מפתיע, יואב, אתה לא, אליך. בכלל לא מפתיע. כן. ו... לא מפתיע, אתה אומר בעצב, או לא מפתיע בדמוקרטיה? דניאל, שבאמת כיף להיות אצלך, ואת נותנת לדבר והכל. את בעצמך אמרת, הבוחר יכריע. נכון. גם לגבי מה שאני חושב, גם לגבי מה ששיפי חושבת. יש בחירות, יש אלה רוצים לפסול את בן גביר, אלה את אבתיסאם. תנו לבוחר להכריע, אנחנו בעד חופש דיבור, חופש הצבעה, מספיק. להזדעזע מאיזה פוסט שהיא כתבה לפני 10 שנים, או תמונה שבן גביר תלה בסלון שלו. די. כן, גם תמונה שבגרנו. אתה אומר, אבל זה לכל... יפה שאתה אומר שזה לכל הכיוונים. כן, לכל הכיוונים. אוקיי, מעניין. שיפי, צריך להתבגר פה? אני חושבת שאולי אני אשמע קצת קיצונית, אבל אני אומרת כזה דבר. יש דיון אחד, האם ישראל בסדר או לא בסדר, כלפי כל הכיבוש והעניין הזה. בתכלס שורה תחתונה, ואני יודעת שאני נשמעת קיצונית, נניח שישראל כבשה, היא שולטת, יש פה מדינה יהודית,
למען השם, איך נותנים לאנשים, בסדר? שיוצאים נגד מדינת ישראל, נגד האזרחים שלה, ונותנים להם מקום כל כך מרכזי, נותנים אפשרות לבחור בהם, כמו אנשים מהרשימה המשותפת, כמו אנשים שאין להם שום בעיה לתמוך במחבלים, לתמוך בקיצוניות. אני חושבת שזה מה שצריך להוביל בכלל במלכתחילה. האם אנחנו, אבל, כשאני מסתכלת, אני יכולה גם להשוות את זה, ושוב אני ממשיכה בקיצוניות שלי, גם למפלגות החרדיות, שלא מאפשרות לנשים הרי להיבחר, בסדר? קיצוניות מצד אחר. אנחנו מאפשרים לאנשים, בקיצוניות שלהם, באשר הם, לעשות מה שהם רוצים ואיך שהם רוצים. כתבנו חוקה מאוד יפה, אנחנו מתדרים בשוויון. אין לנו חוקה. רגע, ובדמוקרטיה. שיפי, ברשותך, יואב, שיפי עומדת ומתנצלת במרכאות. מתנצלת? על זה שהיא קיצונית. כועסת, בסדר, כועסת. מתנצלת, כועסת במרכאות. על זה שבבית הנבחרים שלנו צריכים להיות אנשים שהם בעד מדינת ישראל, ובמינימום לא תומכי טרור. ברור. עד כמה, לא נשמע לי שהיא צריכה להיות לכעוס. אני חושבת שהיא צריכה להתנצל, כי כל אחד זכותו לחשוב מה שהוא רוצה. כל אחד רוצה לחשוב, זכותו לחשוב. אבל אתה חי במדינת יהודים, לא? אני חי במדינה. איפה הקו, יואב, איפה אנחנו שמים את הקו, או שלא צריך להיות קו? האם לא צריך למתוח קו איפשהו? הקו שלי זה הצהרה של נתניהו, בנאום בר אילן. שתי מדינות לשני עמים, זה הכל. בוא נגיד ככה, לא נעים להיות עם כבוש 50 שנה בלי להביע דעה פוליטית, ואם מישהו חושב משהו, וגם אם זה צורם לנו באוזניים, עדיין מותר לו להגיד את זה, לכל הכיוונים. אז שתהיה להם מדינה, אין בעיה, שיבחרו ויעשו בחירות ויכתבו. בסדר, יש כאלה שאומרים שזה לא לגיטימי להגיד לעשות טרנספר ולהעיף מפה את הערבים. יש לי תחושה שאני צריך לקרוא לכם לתוכנית שלמה, רק בשביל הדיון הזה אני אשקול את זה לחיוב. יואב צור, יועץ אסטרטגי לשעבר, עורך עיתון מעריב, שיפי חריטן, אשת תקשורת חרדית, נהניתי ונהננו משניכם מאוד, תודה רבה. תודה רבה לך. גם אני נהניתי. ולשיפי, כמובן. אנחנו סיימנו להיום, אחרינו ריקלין ושוט, עם שמעון ריקלין, שלום שלום.